שלום אהובים, מה שלומכם? היום יום ראשון, ה-14 לאוגוסט 2022. אני רקפת בקה מוזס, מדריכה רוחנית ומורה לתקשור מעשי, ואנחנו פה כל יום ראשון עם המסר השבועי, ואיזה כיף שאתם משתפים את המסרים, וכיף שאתם שואלים שאלות כדי להבין את המסרים, כי בעצם אנחנו מקבלים מסרים כל שבוע בליווי מדהים בזמן החשוב הזה מהמדריכים שלנו, במטרה ליישם אותם. אז אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לשאול, תרגישו חופשי להעביר את זה הלאה. המסר נועד עבור כולנו. אז בואו נלך לראות את המסר שלנו לשבוע הזה. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שתהיה מובנת לי ולכל מי שיצפה במסר עכשיו ובעתיד, ושהמסר יפעל לטובתנו העליונה. תודה. ברכת עולם על ראשכם לילדים אהובים ונשמות אור מוארות אשר מגיעות לכאן ומבקשות לשמוע את מוצא פינו על מנת לדעת את הדרך אשר עליכם לעשות בעולם זה בזמן הזה. אנו מברכות אתכם על כך מכיוון שדבר זה איננו מובן מאליו ואנו רואות את המאמץ שלכם לרצות לשנות את העולם שלכם למקום טוב יותר ואת המאמץ אשר עושים אתם בזמן הזה כדי לשנות את עצמכם. אנו כאן היום כדי לבשר לכם דבר חשוב מאוד אשר חשוב שתיקחו אותו לתשומת לבכם ותשתמשו בו גם אם יהיה הוא מאתגר לכם. עליכם לראות כל אחד ואחד מכם, עליכם לראות את עצמכם כשלמים. כי בזמן הזה בו יוצרים אתם את העולם החדש, יכולים אתם לברוא אותו רק מתוך היכולת שלכם לראות את עצמכם כשלמים ולא בחוסר ולא לבקש מאדם אחר אשר ישלים אתכם. אנו יודעים כי דבר זה פעמים רבות איננו ברור לכם כיצד לבצע אותו ולשם כך אנו כאן האימהות מנחות אתכם ומבקשות מכם לאפשר לנו להראות לכם את הדרך. כאשר אמא מתבוננת על בנה רואה היא את יכולותיו ורואה היא את חסרונותיו ומבקשת היא לעזור לו למלא את אשר על ליבו ולהבין כיצד לקחת את היתרונות אשר קיימים בו ולאפשר לו למלא את יכולותיו בעולם הזה להדיר את יכולותיו ולעומת זאת את היכולות שלו אשר יכול הוא לבטא, לאפשר לו את יכולת לבטא אותם בצורה המרבית. אנו מבקשות מכם בזמן הזה להתבונן על עצמכם ולראות ולהבין כיצד בכל אחד ואחד מכם ישנם יכולות גדולות עד מאוד אשר יכול הוא לבטא בעולם הזה וכי עליכם להבין כי זוהי השלמות שלכם כאשר אתם מבטאים את יכולתכם ולא להתבונן על החוסר אשר קיים בכם. אנו אומרות לכם כעת כי כל אחד ואחד מכם שלם הוא, כי הגעתם אל העולם כשלמים ולא בחוסר, עליכם לראות זאת בכם ולהגיד זאת לעצמכם מדי יום. הנני שלמה, הנני שלם. ולהזכיר לעצמכם כי היכולת הזאת תאפשר לכם לברוא את העולם אשר מסביבכם בצורה המטיבה כפי שמבקשות הנשמות שלכם בזמן הזה. אנו רוצות שתבינו כי פעמים רבות אתם מתבוננים על חייכם ורואים את הדברים אשר חסרים בהם. יותר מכך, רואים אתם את הדברים אשר חסרים בכם באופן אישי, את תכונות האופי אשר חסרות בכם, כועסים אתם על עצמכם. מעבירים ביקורת קשה עד מאוד על היכולות שלכם או על חוסר היכולות שלכם על מנת לדייק את הדברים. אנו מבקשות מכם לראות בדיוק ההפך, עליכם לראות את הדברים אשר יש לכם להביא אל העולם. מה כן קיים בכם? מה אתם יכולים לבטא בעצמכם? מה הגיע הזמן כי יבוא לידי ביטוי ולא נתת לכם עד כה את הזמן לאפשר לכם להביא את הדבר הזה לידי ביטוי? אנו מבקשות מכם להבין, כאשר העולם שלכם רוצה להתקדם קדימה, אינכם יכולים להמשיך להעצים את החוסר. אינכם יכולים להתבונן כל הזמן על הכוס הריקה ולחשוב כי היא תתמלא מתוך זה שתתבוננו עליה ריקה. נהפוך הוא עליכם לראות כיצד אתם בעצמכם ממלאים אותה. נאמר לכם בשבועות האחרונים כי אתם הוא הכלי להביא לתוככם את הרוח, כיצד הרוח מתממשת בכלי שאתם. אפשרו לעצמכם להתחיל לראות את הרוח אשר קיימת בכם, את הרווח אשר אנו מביאים אליכם על מנת למלא אתכם. אנו מבקשים מכם להתבונן על גופכם, להתבונן על נפשכם, להתבונן על היכולות שלכם, על האיכויות שלכם, על הנפש שלכם, על המידעים אשר מגיעים אליכם, וכיצד אתם יכולים למלא את הכוס אשר אינכם, את הכלי או הגוף שלכם, המיכל אשר מבקש מכם למלא אתכם.
אנו מבקשים מכם לראות את הדברים אשר קיימים בכם, אלו אשר אתם יכולים להדיר ולהעצים ולהניע כבר עכשיו בעולם, כי רק מתוך זה, רק מתוך אותה תנועה אשר תתקדמו קדימה, אותם חוסרים אשר אתם מבקשים למלא יגיעו לידי שלמות. עליכם להבין כי שלמים אתם כבר עכשיו, מתוך ההסכמה שלכם להתקדם קדימה. אז אנו מבקשות מכם בזמן הזה, אמרו לעצמכם מדי יום, הנני שלם, הנני שלמה, ומתקדמת אני קדימה. עליכם לזכור כי התנועה הזו חשובה היא עד מאוד, והיא זו אשר תיצור את הספירלה אשר תמשוך עליכם את הדברים השלמים. אנו רוצים שתראו בעיני רוחכם את התנועה הזו. כאשר אתם מניעים את הספירלה, והנה במהירות רבה היא מושכת אליכם דברים רבים ומרחיקה מכם את הדברים אשר אינם מדויקים לכם. אך התנועה חייבת להתממש, ועל מנת שתוכלו לממש את התנועה הזו עליכם להיות שלמים. אינכם יכולים להניע את תנועת הספירלה כאשר אינכם שלמים. ועל כן המשיכו לומר לעצמכם מדי יום כי אינכם שלמים ומניעים אתם את התנועה הזו בתוככם. אנו מבקשות מכם, גם אם הדברים אשר אנו אומרות לכם היום אינם מובנים לשכל שלכם, אמרו אותם כפי שנאמרו לכם כעת, על מנת שהתנועה תתחיל לקרות מעצמה. עם הזמן השכל שלכם יתיישר ויבין את משמעות הדברים אשר אנו אומרות לכם כאן היום. מבורכים אתם ילדינו האהובים, נשמות אור גבוהות עד מאוד אשר מבקשות להביא ביטוי חדש של העולם. זכרו את השלמות אשר נשמתכם מבקשת מכם לזהות בה. אנו מברכים אתכם, מלווים אתכם בכל רגע ורגע. וואו, איזה מסר מרגש ועוטף ונעים. תודה, תודה, תודה לאימהות. תודה. אז קודם כל, יש משהו בתחושה הפיזית שלי כרגע, שאני ממש מרגישה כאילו מחבקים אותי ועוטפים אותי, אז זה מאוד נעים, ואני לא יודעת אם גם אתם הצלחתם להרגיש את זה, אתם מוזמנים לרשום לי אם כן. במהלך המסר, ממש כאילו, באמת אימא שמחבקת, והמסר הגיע מהאימהות, והם ביקשו מאיתנו להזכיר לעצמנו כל הזמן שאנחנו שלמים. ממש להגיד, הנני שלם, הנני שלמה, ומניעה תנועה, לא זוכרת בדיוק את המשפט, אני אחר כך ארפס אותו, ומניעה תנועה חדשה או מניעה תנועה קדימה, הן בעצם מבקשות מאיתנו להבין שכדי להניע את העולם שלנו למקום שבו אנחנו רוצים, מה שאנחנו רוצים ליצור, וזה הזמן שלנו, דיברנו על זה גם שבוע שעבר, זה הזמן שלנו ליצור את הדברים, זה הזמן להיות בפעולה ולא רק בתכנון, אז אנחנו צריכים לראות את עצמנו כשלמים, ולראות מה כן קיים בנו ולא מה חסר בנו, כי אם אנחנו נראה מה קיים בנו, אנחנו בעצם נמלא את הכוס, ולא נסתכל עליה הריקה ונצפה שהיא תתמלא מעצמה. אז מאוד מאוד חשוב, וכמובן שאם אנחנו ניפגש ביום שלישי, אז אני אעמיק את זה יותר. אני אעדכן, אני ארשום בפוסט, האם אנחנו נפגשים ביום שלישי, אתם מוזמנים גם לעקוב בפייסבוק שלי, אני ארשום אם יש שידור או לא. אני כרגע פשוט עוד לא ידעתי אם אני כבר אגיע הביתה עד אז, ובאמת בואו נראה את עצמנו כשלמים, ממש נאמר את המשפט הזה, הנני שלמה. אתם מוזמנים גם לרשום אותו כאן כדי להדהד אותו. שיהיה לנו המשך שבוע טוב, ואנחנו נתראה בהמשך. חיבוק גדול, תעבירו את זה הלאה. ביי.